איך אתה יכול להאמין באלוהים אחרי מה שקרה לנו? עכשיו אני, בהסתכלות שלי, אומר לו, איך אתה לא יכול להאמין באלוהים אחרי מה שקרה לך? הייתי בהסתרה שבתוך הסתרה, וגם שם הוא בדיוק היה רשום עליי. הייתי כל ערב לפני שהייתי הולך לישון, היה לי כאלה 5 דקות כאלה שהייתי מדבר עם אלוהים. אז אני התחלתי בלשאול אותו, השם, מה שלומך? אבא, איך אתה? היום הראשון שאני נחטף, כל בוקר אני אומר שמע ישראל, כוח האמונה הוא מטורף, יש משהו שמשגיח עליך. ואז אמרתי, טוב, הפעם אני ביום כיפור צם כמו שצריך, זה יבוא. וזה פעם ראשונה בחיים שצמתי כמו שצריך, ולא עבר כלום זמן, והנה אני פה. אני התחלתי לשמור שבת, כי ראיתי כל מיני דברים שלא יכולתי להסביר אותם כסתם מקרים, ממש יד מכוונת. יום שישי? כן. מה? קודם כל היינו שרות שלום עליכם. תרגמנו את זה לא שמעתי. בערבית. למה עשינו בערבית? כדי שלא ישמעו אותנו. ירד קיבל מזה המון כוח בהשראה, והוא רצה גם להתחבר ולהרגיש. והתחלנו ללמד אותו איך לעשות קידוש ולעשות הבדלה בעצם. כולנו ביחד, עשינו את זה ביחד, מאוחדים, וימי שישי קבלת שבת היינו מרעידים. בא אליי אחד מהם ואמר כאילו, אולי נצטרף אליך לתפילה, עושה לכולם סדר הנחת תפילין, נשמע ישראל, כולם עונים אמן. בסוף אתה מוצא שזה משהו שמחזק אותך. ויש פה את פרק כ' בתהילים, והייתי קורא את זה כל יום. בזמן שאני הייתי קורא פרק כ' בתהילים, אמא הייתה קוראת פרק כ' בתהילים בחדר שלי. זה הפרק שהיא בחרה. בפנים אנחנו עם מאוד מאוד חזק, ומה שמאחד אותנו זאת האמונה. אם תחנה עליי מחנה לא יירא ליבי, אם תקום עליי מלחמה בזאת אני גוטח. אכלתי שעלתי מאת אדוני אותה אבקש, שלטי בבית אדוני כל ימי חיי, לחזות בנועם אדוני ולבקר בהיכלו, ותודה אלוהי שיצא. שכל בוקר הייתי מודה על 10 דברים אחרים שיש לי בחיים. האמונה באלוהים היא לפחות באופן אישי, היא החזיקה והצילה, ובזכות אלוקים אני נמצא פה בחזרה אחרי השבי. היה חלום לעלות על הבמה הזאת שכולם מסביבי, כל החמאס, ולצעוק שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. כל שניסו לגרום לי לפסם, הזהות היהודית שלי והשילוב של הדברים בחיי יום שלי הלכו וגדל. ביקשו ממנו להתעצם, פיתו אותו בכל מיני, אם אתה תקרא בקוראן ותצום את הרמדאן, אבל רום לא נשבר, ורום חזר על זה כל הזמן, אני יהודי חזק.